אם היא הייתה מופיעה אצל העובדת הסוציאלית, תגידו לי בבקשה, מה מחכה לה? מה מחכה לה? מיד שולחים אותה לאשפוז, גוזרים לה את השיער. המאבק הלהט"בי הניב בשנים האחרונות לא מעט הישגים. רמת הסובלנות עולה, נחקקת חקיקה מתקנת, וגיל היציאה מהארון יורד יותר ויותר. למרות זאת, האם ותיקי הקהילה ששרדו עשורים של דיכוי ואפליה נהנים גם הם מפירות המאבק שלהם? בעצם נותנים את הדעת כל הזמן על הנוער. הנוער, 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 הנוער. אבל מה קורה עם המתבגרים? וזה משהו שלא באמת, לא יכולתי לדמיין לעצמי. יש קבוצה שלמה של דור שלישי, שבעצם בזקנתו נזרק לארון חזרה. שתבינו, בישראל חיים, על פי הסטטיסטיקה המקובלת, כ-100,000 להט"בים זקנים, אם אני סופר את זה מעל גיל 65. אבל בקהילה הלהט"בית, ובמיוחד בקהילה ההומואית, אתה זקן כבר בגיל 40. או בגיל 45. אז תכפילו את המספר הזה פי 3. האוכלוסייה הלהט"בית המבוגרת מתמודדת בנוסף ללהט"בופוביה עם אייג'יזם, אפליה על רקע גיל. האפליה הזו מתבטאת בהדרה של המבוגרים מהחיים הקהילתיים. השילוב בין השניים יוצר מציאות מאתגרת במיוחד עבור אלו שיצאו מהארון בגיל מאוחר. הם עברו נישואים, נגיד נישאו, התגרשו, הגירושים היו קשים. אם גילו שהם לסביות, ואם זה הכל יצא בזמן הגירושים, אז הם חטפו אותה, גם כלכלית, גם חברתית. מצב כלכלי, חרדה משינוי בתעסוקה, קושי למצוא תעסוקה, בעיות עם משפחות. יש נשים גם בקרב בשלות, שעקרו אותן מילדיהן. וגם הלהט"בים שמגיעים לבתי אבות חווים אפליה והתאמרות. אותה אוכלוסייה שיושבת בבית אבות רגיל, הטרוסקסואלי, נוסעות בדיוק את אותם מחשבות, רעיונות, הומופוביה, שנסעו לפני שנכנסו לבית אבות. הגיל השלישי מאופיין במפגשים רבים עם המערכת הרפואית. גם שם חווים חברי וחברות הקהילה התעלמות מצורכיהם הייחודיים, פוביה וחוסר רגישות מצד הצוות הרפואי, מה שמונע מהם לזכות בטיפול רפואי הולם ואיכותי. אנחנו רואים לדוגמה שנשים לסביות, מבוגרות, עושות הרבה פחות בדיקות ממוגרפיה, לדוגמה לגילוי של סרטן השד. שכיחות משמעותית נמוכה יותר מאשר נשים סטרייטיות. עניינים של תפקוד מיני הרבה פעמים יותר מודחקים ופחות מדוברים. מפחדים לצאת מהארון מול הרופאים, מפחדים מה יגידו עליהם, מפחדים איך יתייחסו אליהם, הרבה כאלה שכבר הרבה שנים אצל הרופאים, מה אני עכשיו אדבר על זה? אז יש בעיות שהן באמת יותר שכיחות גם בגיל הזהב, והן קורות יותר בעצם בגיל הזהב הלהט"בי. מעבר לכל הבעיות שחווים חברי הקהילה המבוגרים, ישנם חלקים בתוכה שאינם אפילו מגיעים לגיל השלישי. אסטרטגיית ההישרדות של אנשים טרנסג'נדרית היא דרך זנות. זנות מקצרת את תוחלת החיים בממוצע, כך שמעתי, במשהו כמו 17 שנה. והרבה מהאנשים בגילאים מבוגרים פשוט בעצם השקיעו את כל החיים שלהם בעצם ההישרדות שלהם. נגיד נשים טרנסיות שיצאו בגיל מאוד מאוד מוקדם ושרדו באמצעות זנות ואף פעם לא השלימו השכלה, ובעצם איזשהו סוג של החמצה מאוד גדולה בחיים. בתוך כל המאבקים למען חברי הקהילה הצעירים כמו אימוץ ונישואין, עלינו לחזק את מאבקם של בני גיל הזהב. אלו שסללו לנו ראשונים את הדרך לשוויון זכויות של הקהילה ולאפשר להם חיים בכבוד, לפחות בחלק זה של חייהם. תמיד אנחנו האחרונות, אבל זה לא נורא. אנחנו חזקות ואנחנו נלחמות ואנחנו יודעות להילחם.